בוקר יום, החום הפך לקום, הזמן רץ לאחור, ובמראה נראים פרצופים כל כך מוזרים. יש בבית. מה זה יכול להיות? בכל אופן, זה משהו מתוק. אני יודעת, זה בוודאי תרכי סוכר. גברת ספייסם עושה סוכריות קרמל. על זה אני לא מוותרת. מה? מותר לי לקחת סוכרת קרמל? רק אחת, את מרשה לי? מהצבלנות, אליזה. עכשיו אני רק מערבבת את התרכיז, אני מצטערת. אני יכולה לעזור במשהו? או, זה רעיון טוב, את בהחלט יכולה. הביאי לי בבקשה את הכוס ההיא. הישאר כאן, נבי ארנבי, והתנהג יפה. מה לעשות בכוס? שימי אותה בבקשה ליד התנור. אני רואה שהתערובת עדיין לא מוכנה. הסבירי לי מה עשית. רציתי לברר אם התערובת מבושלת דייה, ולשם כך יש לטפטף כמה טיפות לתוך מים קרים. אם נוצר כדור, זה סימן שהיא מוכנה, ואם הטיפה נמסה במים, יש להמשיך לבשל. גם אני יכולה לעשות את זה? בוודאי קשה להכין סוכרות קרמל. זה בהחלט לא קשה. יש לי מתכון פשוט מאוד. מעט סוכר, מעט סירופ, מעט סבלנות ומעט זמן. אליזה, אמרתי לך לא להתרוצץ במטבח. את מפריעה לי, גברת ספייסם. אני בכלל לא מפריעה לה. אליזה רוצה ללמוד איך אני מכינה סוכריות קרמל, והרשיתי לה להסתכל. סלחי לי, אליזה. אני מצטערת. לא ידעתי שאת נמצאת כאן כדי ללמוד לבשל. קחי, התכבדי בבקשה. מעניין לדעת מה יש לך על הצלחת. זו הפתעה נעימה. מרציפן מצופה בשוקולד. מותר לי לטעום? כן, בהחלט. נהדר. אליזה, מתי תלמדי סוף סוף שאין זה מנומס לדבר בפה מלא? סליחה, אני יודעת. טוב, ועכשיו עלי בבקשה לחדר שלך וסדרי אותו. גברת ספייסם ואני צריכות להכין את ארוחת הערב. בסדר. את מרשה לי לקחת עוד חתיכה אחת, וגם אחת בשביל נבי ארנבי. הוא התנהג יפה. סיליה, ראית מה גברת ספייסם עושה? מתי תלמדי סוף סוף שאין זה מנומס לדבר בפה מלא, אליזה? ומתי את תחדלי להתנהג אליי כאילו היית אמא שלי? אוהבת את הספרים שלה יותר מאשר ממתקים. נערה מחונכת היטב לא מדברת בפה מלא. ונוסף לזה, ממתקים מזיקים לשיניים, ואם אוכלים מהם יותר מדי משמינים. ונערה מחונכת היטב עונה בכן ולא כשמבוגר פונה אליה ולא עושה... אבל הרי אתה בעצמך אמרת לפני רגע שלא מנומס לדבר בפה מלא. כן, אמרתי זאת, ואני לא אוהב את ההערות המתחכמות שלך. לזכר לכחול יש היום מצב רוח רע, מה קרה לו? אולי תציל לו חתיכת שוקולד. כן, נכון.
אפשר להציע לך חתיכת שוקולד? לא, תודה, אני לא אוהב ממתקים, אבל לעומת זה מלכת הלב משתגעת אחרי ממתקים. ולכן יש לך מצב רוח רע? מה הקשר? היא קנתה את כל דברי המתיקה שהיו בארץ הפלאות והחביאה אותם בארמון. כתוצאה מכך, איש חוץ ממנה לא יכול לאכול ממתקים בארץ הפלאות, אפילו לא הילדים. זה ממש נורא. רוצה סוכריה! רוצה סוכריה! לך לארמון והתלונן בפני מלכת הלב! כשנחזור הביתה אני אבשל לכם מרק פלפל טעים, זה יותר טוב מסוכריה, בואו! ועוד רבים אחרים בארץ הפלאות בוכים כמו החזירון הקטן. אין מה להתגאות במלכה שלנו, היא אנוכית ורעת לב, זהו בדיוק. זה ריק! אני מודיעה בצער שהכלי ריק, אבל לא נורא, אני מצווה שתמלאו אותו. חיילים, רוצו להביא עוד ממתקים למלכה שלכם! לצערים לה, הממתקים שלנו נגמר. זה לא ייתכן. הרי ברשותנו כל הממתקים של ארץ הפלאות. טעות, הם היו ברשותנו, אבל גבירתי אכלה אותם. גבירתי הייתה אוכלת אפילו סוס שלם אם היו מצפים אותו בסוכר. מה אמרת? סלחי להיות מלכותך, אני רק חוזר על דבריו של מלך הלב. מצחיק מאוד. ממש השוואה מוצלחת. לא רציתי לפגוע בחוצרי, אבל הדימוי נראה לי משעשע. ואתם בוודאי מנחשים איזה דימוי נראה לי משעשע ברגע זה. לא, לא, מלכתי, באמת אין לי מושג. שאתם תשבו בכלא עד סוף ימיכם. ואחרי שהבהרנו לעצמנו מה הדימוי המשעשע בעינינו, הגיע הזמן שתביאו לי עוד ממתקים. מה נעשה עכשיו? אני לא יודע איזה פתרון נשאר לנו, איזה אסון. לא נותר אף ממתק אחד בארץ הפלאות כולה. אף סוכריה, אף חתיכת שוקולד, לא כלום. או, יש לי רעיון. מה שכולם עושים נוכל גם אנחנו לעשות. מה כוונתך? מה כולם עושים? נייצר בעצמנו ממתקים. למה לא? זה פשוט מאוד. מה? עוד מלכותו באמת יודע איך עושים ממתקים? השוקולד הזה טעים מאוד, אפילו יותר טעים מגזר. מה שאסור לי, אסור גם לך. אל תדבר בפה מלא, נבי ארנבי. איפה? שאני אראה לכם איך מייצרים ממתקים? דווקא אני שלא אוהב דברי מתיקה? כל מה שמכיל סוכר פוגע בבריאותי. ברצוני להזכיר לכם שיותר מדי סוכר מזיק לשיניים ולעיניים וגורם להשמנת כתר. קיוויתי שאינתידי הוותיק, המפתי דמתי, יוכל לעזור לי במצבי הקשה, כפי שאני הייתי עוזר לו. אולי תפנו אל הטבחית של הרוזנת, בישול זה המקצוע שלה. אין טעם בזה, היא רק יודעת לבשל מרק פלפל. נכון. שלום לכל הנוכחים. לצערי, אין לנו היום זמן בשבילך. אין דבר, אני לא אפריע לכם, רק רציתי להקשיב. מה הדבר שהכנסת עכשיו לפה, עליזה, ילדתי? שוקולד ממולא במרציפן. נשמע טעים מאוד. לא טעים? הוא מזיק לבריאות. שוקולד. מה קרה לו? מדוע עמתי דמתי בורח? עליזה, רק לפני רגע אמרת לי שאסור לדבר בפה מלא. אצל מי קנית את השוקולדים האלה? אצל אף אחד. הבאתי אותם מהבית. וכמה נשארו עוד בסקיק? נשאר לי רק עוד אחד עוד מלכותך. אני מצטערת. אה, כך. אחד זה יותר טוב מלא כלום. את מוכנה לתת לי אותו? כן, בהחלט. סליחה, הייתי צריכה לחשוב על זה בעצמי. עליזה, אני אסיר תודה לך. את ממש הצלת את חיי. אוי ופוי, מסכן. הדוד שלך התעלף. מדוע מלך הלב לא נזעק קצת יותר? בדרך כלל הוא חביב וידידותי ולא מפוזר כל כך כמו היום. עליזה! כן? יצרי, האם תוכלי להסביר לי במהירות איך עושים סוכריות קרמל? אני חושבת שכן. מצוין. איי, זה כואב! מדוע עשית זאת עוד מלכותך? הייתי באה איתך מרצוני. אל תדאגי, עליזה, אני לא אפקיר אותך, אחלץ אותך מהעניין הזה ולא אכפת לי מה רוצה המלך. בחיי זקנו של אבי, מה זה? ובכן, זה מה שנקרא... מרציפן מצופה בשוקולד והוא ממתק מתוק וטעים. באמת?
ולי זה נראה כמו שהוא איש שחורה וסרופה. את בטוחה בוודאות שמדובר בממתק אמיתי? כדי להוכיח לך, אני מוכנה לאכול אותו. עוד מעלתך, את יכולה להירגע. זה ממתק ולא שהוא איש שרופה. נערה מחונכת ומנומסת לא מדברת ומלא. וזה לא הכל. עכשיו אכלת את הממתק האחד והאחרון שהיה בארץ הפלאות. כמה נורא מצידי. וכדי לחפר על כך, אני אכין לכם ממתקים חדשים. מה אמרת? את יודעת להכין ממתקים? עדיין לא ניסיתי, אבל אני בטוחה שאוכל לעשות זאת בקלות. אולי תשתקי, אליזה. גברת ספסם אמרה לי הבוקר שזה מתכון פשוט מאוד. צריך רק קצת סוכר, קצת סירופ, מעט סבלנות ומעט זמן. והעיקר הרבה מזל. אם זה כך, עליי לצאת בהודעה חשובה לבני עמי. ארנב לבן, תקע בבקשה בחצוצרה שלך. איפה הקורוז המלכותי? הוא יצא מהארמון כדי לחפש לגברתי ממתקים ועדיין לא חזר. אז איך ידעו שאני מתכוונת לשאת נאום חשוב אם לא תשמע תקיעת החצוצרה? חייל, אתה תחליף את הקורוז המלכותי. ומדוע דווקא אני? כי אתה היחידי שמסוגל לעשות זאת. ובכן, קדימה. ברצוני להביא לידיעת כל נתיניי את מינויה של אליזה כאחראית לייצור הממתקים בארץ הפלאות. תודה עוד מלכותך, זה כבוד גדול. את יודעת במה את מסתבכת? אל תהיה מודע כל כך, הכל יסתדר בלי בעיות. אני רק אכין כמה סוכריות קרמל, זה בוודאי לא יהיה קשה. התחילי מיד, אסור לבזבז אף רקע נוסף. כן, מלכתי, לפקודתך. אני מציעה שקודם כל תכיני לפחות 25 קילוגרם סוכריות קרמל. ולאחר שתגמרי, תכיני כמות דומה של סוכריות מנטה, וכשזה יהיה מוכן, הואי לי בטובך לעשות בערך 30 קילוגרם של קוביות מרצפן מצופות בשוקולד. ואל תשכחי לשים הרבה סוכר. צריך ללבות את האש. אבל היזהרי לא לקבל קביעה. נחזור על המתכון כדי לא לשכוח כלום. מעט סוכר, מעט סירופ ומעט סבלנות. ועכשיו הסירופ. נחוצה לי כף גדולה. תעססי לבקש אם את זקוקה לעזרה. תודה רבה, נבי, אבל בינתיים אני מסתדרת בעצמי. האם זה הכרחי למרוח את הידיים בחמאה? כן, זה כדי למנוע שהתערובת תדבק לך לאצבעות. אני חושבת שזה רעיון של אמא שלי. החלק הראשון הצליח. היי דן! ברכות מקרב לב. זה נראה קצת שונה מהסוכרות של גברת ספייסם, אבל אני מקווה שהטעם יהיה טוב. זרקי לי חתיכה כדי שאתאם. לא, נבי, אתה לא מקבל כלום עכשיו. צריך לחכות שזה יתקרר ויתקשה. האם הגיעו כבר חדשות כלשהן מיצרנית הממתקים המלכותית? לא, עוד מלכותך, לצערי עדיין לא שמענו דבר. אני מקווה שהיא לא תאכזב אותנו. לך לבדוק את המצב. מיד, מלכתי. לא, שיניתי את דעתי, אני אלך בעצמי. ואני רוצה שתתלווה אליי, זה חשוב מאוד. את בטוחה? חבל שאתה תמיד מתחמק כשזקוקים לך, ויש צורך לתת לך פקודות. למה איש לא פותח את הדלת? איזה חוסר יעילות. עוד מלכותך, אני שמח לראותך במצב רוח מרומם כל כך. חשבתי שתכעסי עליי בגלל האיחור הקטן, אבל הפעם יש לי תירוץ משכנע. זוז מכאן. כמה זמן
צריך לחכות, אני כבר רוצה לטעום חתיכה. בבקשה, בבקשה, עליזה. סבלנות, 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 נביא עוד מעט זה יהיה מוכן. לא שמעתי ממך עד עכשיו והתחלתי כבר לדאוג. הגעת בדיוק ברגע הנכון, מלכתי. את יכולה לראות את הממתקים שהכנתי. או, לא יאמן, ממש סוכריות. את ראויה לתגמול נדיב. תודה רבה, מלכתי. האם את רוצה לטעום ולומר לי אם אתה מוצא חן בעינייך? בעונג רב. ממש מפתיע לחשוב שאלה הסוכריות הראשונות שלך. הן מוצאות חן בעינייך? ברשותך אקח עוד אחת. בבקשה, כמה שתרצי. גם הוד מלכותו רוצה? תודה. ואני? בבקשה, תני גם לי חתיכה. אני רוצה, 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 בוודאי. הממתקים הראשונים מעשה ידיי. ממש מצוין. איזו מין הרגשה מוזרה. פתאום חם לי נורא. בוודאי אכלתי יותר מדי ממתקים, יפתי. שטויות, לקחתי רק שתי חתיכות. גימרו לי בבקשה מה קורה לי. הרי זה ברור, אכלתי יותר מדי ממתקים. אמרי לי מיד מה עשית לנו. מה שמת בתוכה? אין לי מושג, מלכתי. באמת לא. גם אני מרגישה נורא. את גם נראית נורא. יש לך צורה של בלון נפוח. וגם אני התנפחתי ולא אצליח לעבור בפתח המאורה שלי. הסוכריות? או... כמובן, זה בגלל הסוכריות שלך. עשי משהו כדי שנחזור להיות רזים כמו קודם. ברצון הייתי עושה זאת אילו יכולתי, אבל לצערי אינני יודעת איך. אם אינך יודעת, ברגע זה את יכולה לברר ולדעת. גרמת לנו נזק חמור ואני מצווה עלייך למצוא דרך איך להחזיר הכל למצבו הרגיל. מישהו יוכל לחלץ אותנו מהמצב המביך הזה, הרי זה רק הזך על הכחול. האם אתה רואה אותו באיזשהו מקום, נבי? ברגע זה אני רואה רק את קצה הבטן שלי. זה היום. אני כל כך מאושרת שאתה כאן, חיפשנו אותך. יש לנו בעיה קטנה שעלינו לפתור. בעיה קטנה? זו אינה הגדרה מדויקת. עשיתי ממתקים לפי מצוות מלכת הלב. ולרוע מזל גם אכלנו אותה. וזו התוצאה? מעניין. לא יפה מצדך לצחוק מאיתנו ברגע עצוב שכזה. כן, אני יודע, אבל לא יכולתי להתאפק. אתם נראים מצחיק נורא. ממש לא יאמן. גם המלך והמלכה נראים כמונו. אה? על שני אלה אני לא מרחם בכלל. ההפך הוא הנכון. לא יזיק להם ללמוד לקח מדי פעם. זה מגיע להם. אבל מה יהיה עליי? לי לא מגיע עונש חמור כזה. בסדר, את צודקת. יש לי פתרון. גם במצב כזה הפטריה שלי יכולה לעזור. שברו ממנה חתיכה קטנה ויאכלו אותה. חתיכה קטנה תספיק. תודה רבה, רב תודות. אני באמת מצטערת, זה לא היה בכוונה. בסדר, אני סולח לך. איזה ביש מזל, הפכתי את הפטריה. אילו זה לא קרה דווקא עכשיו, זה לא היה חמור כל כך. מה כוונתך? כוונתי שהפטריה איבדה את כוח הקסם ואין בידי לעזור. תישארי שמנה לתמיד ועלייך להתרגל למצב. אתה מתלוצץ. לא נותר אלא פתרון אחד. בכדי לא להישאר במצב נורא כזה, אני מוכנה לעשות כל מה שתדרוש זך על כחול. אמור לי מה הפתרון. אם את מוכנה, אליזה, עלייך להביא אותי לעמק הפטריות. ברצון רב. כמה יפה. אני חושבת שהמקום הזה מקסים ביופיו. כן, אני מסכים לדעתך. בבקשה, הביא אותי עד לפטריה הגדולה, הכי גבוהה מכל האחרות. נדמה לי שאני יודעת לאיזו אתה מתכוון. או! היא נראית כאילו היא עשויה מזהב. הביא אותי עד אליה. טוב. ועכשיו הניחי אותי בבקשה על הפטריה הקטנה שלפנייך. אוקיי.
חתיכה מהפטריה שאני יושב עליה, תחזרי להיות כפי שהיית תמיד. תודה, זחל כחול, רב תודות. אני מרגיש יותר טוב, עליזה. הפעם היה לנו מזל. כן. אנחנו באמת מודים לך מאוד. האם אתה מרשה לי לקחת חתיכה קטנה מהפטריה שלך גם בשביל מלכת הלב? ועוד חתיכה בשביל מלך הלב? אם אתם דווקא רוצים, אותי דווקא היה משעשע אם המלכה הייתה נשארת כפי שהיא. וחתיכת הפטריה הקטנה הזאת תחזיר לי את גזרתי הדקה? כן, אנחנו ההוכחה. הסתכלי בנו עוד מלכותך, חזרנו להיות יפים בדיוק כפי שהיינו קודם. כן, זה באמת השפיע. אני מרגיש צעיר ודק גזרה אפילו יותר מאשר הייתי קודם. ואני מרגישה יותר צעירה. עוד מלכותך, עוד מלכותך, ניצלנו. אחותך המלכה השחורה שלחה לך במתנה את קופסת הממתקים הגדולה הזאת. או, שלח לה אותה מיד בחזרה. נגמלתי מאכילת ממתקים לתמיד. מעכשיו אוכל רק פטריות. בבקשה, אליזה, לכי לאסוף לי הרבה פטריות והכיני לי סלט גדול. בבקשה, לא, עוד מלכותך. החוויה עם הממתקים הספיקה לי בהחלט. עשי כמצוותי, ילדה. את הוכחת לי שיש לך כישרון מיוחד לבישול. אליזה! אליזה! כן? איפה את מתחבא? אני מחפשת אותך. גברת ספייסר מכינה סוכריות קרמל והיא רוצה שנטעם אותן. תודה, סיליה. החלטתי לא לאכול סוכריות. התנצלי בשמי בפני גברת ספייסר. אני יודעת שהיא מתכוונת לטובה, אבל כשעוברים פעם אחת ניסיון רע עם ממתקים, עדיף לא לגעת בהם עוד. סלט פטריות הוא הרבה יותר בריא. מה שוב קרה לה? בשביל ממתקים היא הייתה מוכנה ללכת עד קצה העולם. אליזה, אולי תסבירי לי מדוע החלטת לא לאכול עוד ממתקים? אני לא יכולה, זה מסובך, סיליה. ממילא לא תביני. או, אליזה! בפעם הבאה נספר לכם מה חושבת אליזה על יום אין ההולדת של מלכת הלב. לא עבר זמן רב מאז הגיע לארץ הפלאות על כנפי דמיונה, ונודע לאליזה ונבי מפי הזחל הכחול שמלכת הלב מתכננת לחוג את יום אין ההולדת שלה. המלכה מסרבת להודות שהיא מזדקנת מדי שנה, אבל יחד עם זאת אינה רוצה לוותר על המתנות, ולכן היא המציאה את יום אין ההולדת. נבי הנבי, דודו ואליזה לא יודעים איזו מתנה להגיש לה, ולכן החליטו להציג לפניה הצגה. דודו ממלא את תפקיד המחשף, כי לדבריו הוא יודע לעשות מעשה קסם. אך למרבה הצער הוא נכשל. שום כישוף לא מצליח לו. אבל למרות זאת, האירוע היה משעשע מאוד. ועל כך תשמעו בפעם הבאה. מה קרה היום? צפון הפך דרום. ההר עמוק מתהום, שחור נראה אדום. כולם אומרים שלום, אך הולכים הם לשום מקום. שם זה יכול לקרות.